כפיים לרב אוריאל, לרב ינון. אנחנו... תודה. כיוון שיש לנו כמובן לבני עדות המזרח איתנו, נכון? אז אנחנו גם נלמד את הקצב המזרחי או מרוקאי, זה הולך ככה, שימו לב. ילדים יקרים, אתם יודעים, כשאני הגעתי לפה, נסעתי פה גם עם בחור ישיבה ורם לשעבר שהיה פה, והיום ברוך השם לומד. איך השם של היהודי היקר? הרב יוני. הרב יוני. אני באמת, היה לי נסיעה נעימה איתו, הוא הסביר לי על המקום. אני הייתי פה בטיולים שנתיים עם התלמידים שלי, אני עובד בישיבה, אני גם רב בישיבה בנווה הרצוג. התחביב שלי זה עם התופים להיות, אבל היינו דווקא פה, לא יצא לי הרבה להיות, אבל אמרתי לו, אתה יודע מה? הרב יוני, זו מסירות